שנייה, שזה השמיעה של מוזיקה בימים הללו, וזה זה, זה דבר ששואלים אותו, אז אני חוזר עליו כל שנה, מפני שזה דבר שהוא נוגע. בשולחן ערוך, בסימן תף צדי ג' בסעיף הראשון, לא כתוב שאסור לשמוע מוזיקה בימי הספירה. לא מוזכר, בשום שולחן ערוך זה לא מוזכר. זה לא מוזכר בשולחן ערוך הגדול, ולא בשולחן ערוך של אדמור זקן. מה שכן מוזכר, שאסור ריקודים, שאסור מחולות. אתם יודעים מה ההבדל בין ריקוד למחול? ריקוד, בחתונות יש כאלה ששמים ככה ידיים אחד על השני, והולכים ככה קבוצה קדימה וקבוצה אחורה, ויש כאלה שנכנסים ככה ויוצאים, עושים מין כזה כניסה ויציאה. אז הקדימה והאחורה נקרא ריקוד בהלכה, והמחול, המעגלים, כמו שעושים בחתונה, גם זה עושים בחתונה, אז זה נקרא מחול. אז כתוב בשולחן ערוך שלא עושים ריקודים ומחולות, המעניין זה שהוא אומר זה שאפילו של מצווה, מהאדמור הזקן, ובזה הוא מיוחד, האדמור הזקן הוא מחמין, אפילו של מצווה, של מצווה, זה הפירוש הוא, יש לי בר מצווה, ספירת העומר, יש לי ברית, ספירת העומר, יש לי פדיון, ספירת העומר, יש לי שבע ברכות בספירת העומר, שבע ברכות שהיה בזמן ש... לפי, לא משנה, זה תלוי לפי השיטות, ריקודים ומחולות, זה בעיה, אפילו שזה שמחה של מצווה. בלי מוזיקה. חכה, את המוזיקה עדיין לא תימד, ריקודים ומחולות, בלי מוזיקה, בלי קשר. עוד מעט בית יער, התוועדות, תעשה התוועדות, אבל ריקודים ומחולות, אנשים שואלים, אז מה עם היחי שאחרי התפילה בשבת? אני אגיד לכם את האמת, אני לא יודע, אני לא יודע אם זה נקרא מחול. אני לא יודע אם זה נכנס בכלל בהגדרה של מחול. כשאנשים מסתובבים סביב במה, כשאני מתכוון מחול זה כמו מחול הכרם. שנותנים ידיים ואיך אומרים ריקוד של שמחה. זה ריקוד של חסידים כזה ששמים יד על הכתף, אני מסופק מאוד אם זה גדר של ריקוד. אפילו להגיד, מה זה ריקוד בחסידות? שאף פעם רגל אחת לא... תמיד רגל אחת למעלה, רגל אחת למטה, בריקוד הזה שני הרגליים למטה. אני לא חושב שזה... הם הולכים, הם לא עושים פה משהו מיוחד. לא חושב שפה נמצאת הבעיה. ריקוד. אז איפה נכנס המוזיקה בכל העניין? אדמר אדמור הזקן, לא ריקודים, לא מחולות, ולא שמחות יתרות. שמחות יתרות, זה המשפט מפתח. יש היום מוזיקה מקפיצה, קוראים לזה. מוזיקה שגורמת לך לרצות לקפוץ, לרצות לרקוד. המוזיקה הזו, הייתי אומר, היא מוזיקה שמתחילה להיות בעייתית. אבל קודם כל שנדע שהיא מתחילה להיות בעייתית לא רק בספירת העומר. סתם ככה, בשולחן ערוך נפסק, שאסור לשמוע מוזיקה בזמן הגלות. ככה כתוב. אז נשאלת השאלה על מה אנחנו מסתמכים שאנחנו שומעים מוזיקה. אנחנו מסתמכים או על זה שאנחנו נמצאים בדר, והמוזיקה רק מרימה אותנו לדרגת אפס, או שמחה של מצווה התירו מוזיקה. חתונה, כל שמחה של מצווה בכל השנה התירו מוזיקה, ולכן, אם אתם זוכרים, היה מי שיצא נגד ערבי שירה, קונצרטים, הופעות בלעז, אז על מה היה הקצף? הקצף היה זה שקשה למצוא את היתר בערב שירה. כשאתה עושה חתונה, אני מבין למה יש פה מוזיקה. כשאתה עושה ברית, אני מבין למה... אתה עושה התוועדות חסידית, לומדים פה תורה, זה מוסיף לעבודת השם, אני יכול להבין. אבל מה אתה הוספת בערב שכל כולו צפייה ושירה בלבד? אז לכן אלה שעושים ערב כזה והם יודעים את ההלכה, הם תמיד משלבים איתו דברי תורה באמצע, ותמיד משלבים בתוכו גם לפעמים סיום מסכת, כדי שזה יהיה סעודת כאילו שמחה של מצווה וכדומה, וככה הם מתירים את זה.
אבל קודם כל, כשאנחנו מדברים על ספירת העומר, נדע שאף על פי שלא כתוב במפורש בשולחן ערוך שאסור לשים מוזיקה, אבל זה כאילו האיסור כללי ששייך גם לזמן הגלות. עכשיו, איזה מוזיקה נאסרה בספירת העומר? רק מוזיקה כזאת שמביאה אותך לשמחה יתרה, שמחה יוצא דופן. אז קשה לתת בזה הגדרות, אבל כשהאדם הוא, נניח, לא עלינו, שומע רדיו קבוע, קשה להגיד שהמוזיקה ברדיו גורמת לו שהוא רוצה לקפוץ באיזשהו שמחה. זה עובר ליד האוזניים. יש את המוזיקה החסידית של ניחוח הישנים. לא יודע, אני לא מכיר תקליטן היום שישתמש במוזיקה הזאת בחתונות, יעיפו אותו, זה לא מקובל לגמרי. לא עם זה רוקדים. אז אם אתה תשים כזה מוזיקה והיא לא תהיה גבוה, סולידי, לא, אני לא רואה בזה את האיסור. במוצאי שבת מסתכלים וידאו, יש וידאו והולך מוזיקה גם כן, אני לא רואה בזה בעיה בכלל. למה? כי בשביל מה שמו את המוזיקה שם? ראיתם פעם מישהו שתופס את החבר שלו ויוצא בריקוד לשמיעת כל הצלילים הללו? לצחוק, כן, לצחוק, לא בגלל המוזיקה. לא בגלל המוזיקה. המוזיקה הזאת היא באה, כמו שאומרים, למען ישמעו את הנראה. כדי שמה שרואים שם ייקלט יותר טוב באוזניים. אז מחברים מוזיקה שמתאימה. אני לא רואה פה בעיה. ברגע שזה תהיה מוזיקה של... לא יודע, יש היום טרנס, אני לא יודע, כזה מוזיקה מקפיצה כזאת, וזה, היום עשו את הניגונים החסידיים גם כן עם עיבודים כאלה שגורמים לקפיצה וריקוד, זה יש להימנע. זהו. אדם שנוסע באוטו בשעת ליל מאוחרת, הוא זקוק להקפצה, יכול לשים את המוזיקה הזאת, זה יכול חלילה, אם הוא יהיה במצב של רדימה, זה לא טוב, אז הוא בהחלט מותר לו. אבל על דרך הרגיל, אם האדם נמצא במצב רוח טוב, אין שום סיבה שישתמש במוזיקה המקפיצה, אבל מוזיקה סולידית, רגועה, לכאורה, זה בסדר גמור. זה לא משנה, אז אם זה מוקד ראשון. רק רגע, אני אתייחס. ווקלי. ווקלי בכלל, זה לא גדר של אנשים אמרו פעם, שכשאתה שומע מוזיקה במוזיקה, בכלי נגינה, זה אסור. אבל כשאתה שומע בטייפ, זה מותר. לדידי, נכון להיום, החלוקה הזאת לא יכולה להיות נכונה. מישהו יכול להצביע לי שהוא זוכר בחיים שלו 10 חתונות שהוא היה, שהיה שם כלי נגינה, ולא אורגן בלבד או די-ג'יי, תקליטן בלבד. על כל פנים, אני הקטן, רוב החתונות שהייתי, זה היה או אורגן או תקליטה. יש אנשים מיוחדים שרוצים להרגיש, איך אומרים, על הסטייל, אז הם מביאים גם כן, או שהם עצמם חלק מחבורת קלייזמרים, אז הם עושים להם את זה חינם. אבל רוב האנשים הרגילים, התורה על הרוב שדבר, לא משתמשים היום במוזיקה של כלי נגינה דווקא. ובחתונות אני חושב שגם רוקדים. אז איך הם רוקדים? לכל איזה צלילים הם רוקדים? של אורגן? אורגן זה, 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 זה הקלטה. אורגן זה לא כלי נגינה. בבית המקדש לא היה אורגן. זה לא כלי שכנראה גם בעתיד לא יהיה בבית המקדש. זה כמו טייפ. ההתקשרות, הגיליון התקשרות, תמיד מביא את ההנחיה של הרב גרליק עליו השלום, שעם הקלטות אין בעיה. בסדר, אבל הרב גרליק כבר נפטר בשנת תשל"א, בתאונת דרכים. מה היה אז בעולם של המוזיקה פה בארץ? מה היה? בעולם היהודי, בעולם הדתי, מה שהוא הכיר. מה היה? בניחוח אפילו לא היה. הניחוח הישן, העתיק, אפילו זה לא היה. אז הוא אמר, הקלטה, בטח יש הבדל בין מוזיקה להקלטות המסכנות שהיו אז. אבל היום זה לא ככה, היום באמת אנשים רוקדים גם כן מבוקסות עם כמה שיהיה יותר גבוה ולא תשמע את השני, גם כשאתה צועק לו, זה עוד יותר שמח. זה היום מה שקורה, אז קשה מאוד, קשה מאוד יהיה להגיד שזה ההבדל הקלטה ולא הקלטה, כי
אין לזה אחיזה בהלכה, הוא רק ניסה להסביר את המציאות. לא נראה שזה אחיזה. לא, אבל בווקלי. או, זה הכל הבאתי בשביל הווקלי. עוד מעט הווקלי, הוא כבר אוחז בדרגות גבוהות. הווקלי לא אתה יכול לשמוע שירים ווקליים, ואתה לא יודע בכלל שזה ווקלי. אז אני רוצה לומר לך שאולי עוד מעט הוא יגיע עוד לרמה יותר מאשר איזה כלי נגינה. אם זה מקפיץ, ואם זה מרקד, ואם זה משמח, אז זה נמצא באותו קטגוריה. מה זה אכפת לי? איך הוצאת את הקול הזה? הוצאת את הקול הזה על ידי הפה שלך, או הוצאת את הקול הזה באמצעות האורגן, או הוצאת את הקול הזה באמצעות הטייפ, המשחק של התקליטן. מה זה משנה איך הוצאת אותו? אם הוא גורם לשמחה יתרה, אז גמר. אבל לשבת בהתוועדות ולנגן ניגון חסידי, וככה וזה, אני לא רואה פה בעיה בכלל. וגם אם יקום מישהו וירקוד לעצמו, כל זמן שהוא לא יעשה רקידה ולא מחול, אני גם כן לא רואה בעיה. אז בפרט הוא יעלה על השולחן, אז הרבה, הרבה סיכויים ללכת קדימה ואחורה וסיבובים אין לו, אז אני לא רואה פה בעיה אמיתית. אבל איך שלא יהיה, את היסודות הללו אנחנו צריכים לזכור, ברגע שזה יוצא מגדר השמחה לגדר העצבות, אנחנו בבעיה. אז זה מותר, ברגע שזה מקפיץ שמחה יתרה, זה מתחיל להיות בעייתי. עד כאן זה היה סיכום של מה שדיברנו בשנים שעברו.